אקסים וילד אנוש ואחיה. הוא אמר, אם אל תדאגי, אני אתפלל על כולם. אני אימא של יוסף מסטורוב, שנהרג באסון מירון. 14 אקסים כבר, מיטל! בפעם האחרונה שדיברתי עם יוסף, זה היה בסביבות 9:20, הוא אמר, אם אל תדאגי, המילים האחרונות שלו. אני אתפלל על כולם. הדבר האחרון שיוספי שלי עשה, הוא טבל במקווה, והוא אמר שהוא מוכן לפגוש את רבי שמעון, רק שהוא לא ידע שהוא יפגוש אותו למעלה. מאז שיוסף נפטר, יש לנו חלום אחד, להנציח את נשמתו. אז תעזרו לנו להנציח את נשמתו הטהורה בבניית המקווה. עם כל מה שנזכר לי בפנים, סודות ושקרים, הלב הפצוע.